ההדרכה הזו, והיא לא דומה להדרכות שעשינו באינטל 100 פעם. הדרכה מאוד מעניינת, מתומצתת ולעניין. שאפו למדריך. היום אני יוצא מפה יותר בטוח, ואני בסוג העבודה שאני עובד בה, אני יותר יתמיד ויותר יעמיק ברמת הבטיחות. אני יוצא מכאן היום אחרי הדרכה של כ5 שעות עם ראייה יותר מרחבית לגבי בטיחות, להתחיל את כל יום העבודה אחרי שנבין מה אנחנו עושים, מודעות, להכיר את המקום שאנחנו יכולים לעבוד בו, לתאם עם מי שצריך ולהימנע מלעבוד בלחץ, שזה הגורם העיקרי לכל הבעיות והתאונות.